מה זה, לאן אתה הולך? בן כמה אתה? אלון. איך קוראים לך? אלון. בן כמה אתה? 2. נכון. ומה אתה לובש? שמלה. אבל אתה בן. אני בן. נכון. אתה אוהב שמלה? כן. ואתה רוצה ללכת עם זה לגן? לא. לא? רק בבית? לא בבית. איפה נתנאל? הלך. לאן הוא הלך? לטבע. אוי, גם אותי הוא עקץ. פאפה, פיפה. טק, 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 1, 2, 3. אותי. אותי? כן. גם אותך הוא עקץ? כן. גם אותך עקץ היתוש? כן. תראה לי איפה. מספיק. היה מולדת לאמא. אחד. רגע, שיר לי שיר, שיר. היה מולדת לאלון. תוקפים.